Rabbi Yekusiel Farkash is a prominent halachic authority living in Jerusalem, Israel. הייתה לי בת שלא עלינו נפטרה מהמחלה הידועה, והיה רופא מסוים, שנבדל לחיים ארוכים כבר לא בחיים, שהוא התמסר בצורה בלתי מובנת, ממש במסירות יוצאת מגדר הרגיל לטפל בילדה. ממש היה מגיע מהמחלקה שלו למחלקת הילדים, יושב ליד המיטה של הילדה, מטפל, בא להזריק בעצמו, משהו לא מובן. וכאשר לא עלינו, אחרי השיב, כבר כן נגידך, נסעתי לבית החולים הדס, עליתי אליו, אמרתי לו, תשמע דוקטור, לשלם לך אני לא יכול. אני יכול אבל לתת לך ממה שהקדוש ברוך הוא חנן אותי, ללמוד איתך. אולי אתה רוצה ללמוד קצת תורה? הוא היה יהודי שלא היה לו שום ידע בסיסי ביותר בתורה ומצוות, אבל ממש. כי יש את הבעלת, יש כאלה שהאבא או הסבא עוד עדיין היו שומרים מצוות. הם היו מחוגים כאלה ששבע דורות אחורה, הסבא, רבא, רבא, לפני שבע דורות, היה גנרל צרפתי שהתחתן עם איזה אינדיאנית שם איפשהו. קיצר, זה אנשים מאוד רחוקים. אז הוא אומר לי שהוא רוצה, מה תלמד איתי? בתוך הדברים אמרתי שיש טניה שם, יש קצת קבלה וזה, ואנחנו נסביר לך יפה. כן, זה מורבים האנשים, קבלה. קבלה, בסדר. וקבענו שיעור מדי יום שני, בשעה שש בערב, או יום ראשון, הייתי עולה אליו הביתה, אפשר לכוון את השעון כשאתה מגיע, ולמדנו, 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 ולומדים, וזה הרי רק ה... דף השאר זה השורות של התניה, עוברים לשיחות ולוויכוחים ולשאר. קיצר, היהודי הזה התחיל להניח תפילים כל יום ולשמוע הכל, אבל האישה הייתה מצטרפת לפעמים. הייתי מגיע לפעמים לוויכוחים, הייתי יושב לפעמים שש שעות בוויכוח ארוך עם הגברת, וכבר שלא היה לה מה לענות, הייתה, אבל אני לא רוצה, אני שמחה, טוב לי ככה. למה? לא, לא רוצה אותה. זה קיר, זה לא הלך שום דבר. מה אני יכול לעשות? אני עושה את שלי. והיא היום, אני מגיע לשם בתאריך הקבוע שלי, בזמן הקבוע, אני לא זוכר יום ראשון, יום שני, דופק בדלת, דופק, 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 יורד למטה, הולך חזרה. קיצור, בסוף הדלת נפתחת, התריסים מורדים, חושך. הוא מגיע אליי, משקפי שמש. שפוף כולו, שאלתי אותו, דוקטור, מה קורה פה? אומר, אל תשאל, אומר לי את שם של אשתו, היא הולכת למות רחמנה לצלה. אמרתי לו, מה קרה? אני לא יודע מה קרה, האישה הזאת פתאום קיבלה מין תופעה כזאת, שברגע שמנסה להירדם, כל הגוף שלה מתכווץ בהתכווצויות, והיא רוצה לצעוק, הלשון שלה מתאבה וכולה הופכת להיות לאבן, היא לא יכולה שום דבר לצעוק, רוצה לצעוק לעזרה, היא גם לא יכולה. וזה חוזר על עצמו שוב ושוב עד כדי כך שהיא פוחדת להירדם, היא נלחמת ולא נרדמת. וכיוון שהיא הייתה אסיסטנטית אצל פרופסור לוי, שזה היה הרופא הראשי בהדסה עין כרם, אז הוא לקח אותה אישית למחלקה שלו, עשה את כל הבדיקות, קיר, לא יודעים מה זה, שלחו אותה חזרה הביתה. היא שוכבת שם על המזרום בחדר, והיא כבר הגיעה למצב שחולשה כזה מרוב שהיא כבר לא ישנה שבוע. הגמרא אומרת ששלושה ימים אדם לא יכול לא להישאר ונשאר בחיים. שהוא פשוט צריך לקחת אותה על הידיים לשירותים. אמרתי, הפתרון? תכתוב לרבי. לא, אני לא עושה בלי רשות של אשתי. הביא אותה לכיסא שם. מה פתאום הרבי מכיר את התיק הרפואי שלי? מה אתה צוחק עליי? מה נכתוב לרבי? אמרתי לו, מה אכפת לך? מה יש לך להפסיד? נכתוב לרבי ונראה. הרבי יש לו רוח הקודש שורה בעיניים שלה. עזוב, היא לא... אז ככה, קדוש ברוך אתה נתן לי מילים, לפעמים כשאתה הולך לקיצוניות, פתאום בן אדם נשבר. אמרתי לו, יופי, את הרי הולכת למות, נכון? היום. מקסימום תמשכי עד יום חמישי. יכתבו על המצבה שלך שאת מסעת את נפשך ולא כתבת לרב מלובביץ' והשארת בעל עם יתומים. הכל מסירות נפש. זה היה, כאילו הלכתי לקיצוניות הזאת. אוקיי, בסדר, נו, יכתוב, בסדר, קוראים לי כך וכך וכך. ישבנו, כתבנו, אמרתי לו, דוקטור, אבל היה לו רק קו טלפון בסלון. הלילה אתה ישן בסלון, כי
עכשיו בלילה, אבל בארבע לפנות בוקר אתה יכול לקבל טלפון מהמזכירות, לקבל את התשובה, חז וחלילה שלא תפספס אותה. וקיצר, ככה ולמחרת בבוקר אני מתקשר, אני שואל, היא מרימה את הטלפון. והיא אומרת לי שהגיעה תשובה מהרבי. מה הוא כותב? כשרות האכילה והשתייה אסקר על הציה. זה הדגשתי, זה שם שלא אומר, אולי זה בן אדם ששומר כשרות. מי זה? מי ירתע דריאנה בטר, זה השם. אצל הרב עיניים פקוחות, כשרות האכילה והשתייה אסקר על הציה. אז הוא אומר, אני אומר לה, נו, קיצה. נו, בסדר, מה? לא יכול חזיר? מה? סרטנים? לא יכול? אמרתי, מה את מדברת? יש בשר וחלב, צריך להכשיר את הכלים, צריך להביא כלים חדשים, את הכיור, את השיש, הכל. ומה יש? את רוצה להיות בריאה? נו, טוב, אבל התורה הרבי חכם. הוא לא כמו שאתה אומר, תהי דתייה. הוא רק אומר לשמו קשות, אכילה ושתייה. אוקיי, שתקתי. היה יום ארוך, בשש לפנות ערב, הקיץ, בשש, אני אומר לעצמי, אני הולך להתקשר לשאול מה קורה, אבל אני מודה ומתוודה, חסיד, חסיד, אבל אתה יודע, הלב מפפר לך, מה נהיה שם? לא, אני לא הקדמתי, שלקחתי, אז היה פה, יש פה מבצע קשרוס. הרב רוזנשיין וויגלר וברגמן, הבאנו אותם, הם הכשירו, הביאו כלים חדשים, עשו את כל הבלגן הנדרש, ולמחרת, שש לפנות ערב, אני מתקשר. שואל את ה, נו, מירתה, מירתה אדריאן, מירתה, מה נשמע עם ה... מה קורה עם ההתקפצויות? אל תדבר עם התקפצויות, הפרקש, אין יותר התקפצויות, אני ו... אומרת את שם בעלה, ישנו 8 שעות רצופות, אין יותר התקפצויות. אבל מה אמרתי לך? הרבי חכם. הוא לא אומר תהי דתייה, הוא רק אומר תשמרי כשרות.